ובבית המשפט המחוזי בתל אביב הוגשו הבוקר כתבי אישום נגד המעורבים ברצח של ארי קרפ לפני שבועיים בחוף הים בתל ברוך. שלושה מהמעורבים, אחד מהם קטין, מואשמים ברצח, יתר החשודים מואשמים באי מניעתו. שלום כתבתנו לענייני פלילים דנה סומברג. שלום לילך. דנה, כתב האישום מתאר את התקיפה ומדובר בתיאורים ממש לא קלים. כן, כתב אישום שפשוט מתאר אכזריות בלתי נסבלת. כתב האישום מתאר בלשון לקונית, משפטית יבשה, כיצד במשך דקות ארוכות שלושה צעירים מג'לג'וליה הרביצו לארי קרפ, אדם בן 60, ופשוט היכו אותו למוות. בכתב האישום מתואר כיצד הנאשמים המטירו על קרפ זל סדרת אגרופים חזקים ובעטו בו בעוצמה. גם לאחר שנפל המשיכו הנאשמים בתקיפה ולא שאו לבקשתו לחדול מהמעשים. בשלב מסוים הצליח קרפ, זכרו לברכה, לקום וניסה להימלט מהנאשמים, אולם הם רדפו אחריו, הפילו אותו בשנית והמשיכו להקותו ולבעוט בו, וזאת כשהיה מוטל על הקרקע חסר אונים לילך. פשוט אכזריות בלתי נסבלת. כן, ממש מזכיר את התפוז המכני האירוע הזה. הקטין החשוד ברצח עדיין אגב מכחיש את המעורבות שלו. נכון, הקטין החשוד ברצח הוא הנאשם המרכזי, הוא זה שהלך בטיילת לבדו והקנית את בני משפחת קרפ שניסו להתרחק מהמקום, אך הוא הזעיק את שאר חבריו ואז החלה הקטטה שבסופה קרפ נרצח. הוא מכחיש, הוא טוען שקרפ הוא זה שיזם את הקטטה, שקרפ הוא זה שהתגרה בהם, אבל מדובר בגרסה שהופרכה מאחר ושאר הנאשמים מפלילים את הקטין ואת שני הנאשמים האחרים ברצח, ולכן הגרסה הזאת לא עומדת והיא מן הסתם תידון בבית המשפט. שעה ארוכה תיארה אוטליה קרפ בבכי מעל דוכן העדים את הלילה שבו נרצח אביה ארי. כשאימה ואחותה לצידה היא תיארה את המפגש עם חבורת הצעירים הזאת מג'לג'וליה שהכתה באביה ללא רחם, בלי שום סיבה. הם היו כמו חיה שמשחררת לטרף, סיפרה אוטליה בעדותה. אבא שלי שכב שם בחוסר אונים מוחלט אל מול הברוטליות והאכזריות המשוועת הזאת. הם הקיפו אותו מכל כיוון ובעטו בו. כל מה שהוא הספיק לצרוח זה את השם שלי כדי שאני אברח, אבל לא ברחתי. כל הזמן הסתכלתי לכיוון של אבא. שרה ואוטליה קרפן עדות התביעה המרכזיות ללינץ' שהתרחש בחוף תל ברוך. הלו. הלו. אלו, לתל ברוך פה דחוף, מה קרה? ערבים עדבו עלי, הורגים אותו במכות, דחוף! מי? דחוף!